איתי. יש, אני אימפוסטר. כן, גם אני, סמוך עליי, זה אני. יאללה, בוא איתי. יאללה, אין פה. צור. למי אני אספר? היי צ'יט, אין כיף. למה הכתום הזה עושה? מה, אתה יכול לשחק פה במוח? אתה יכול לגרום להפסיק לשחק גם באמונגס, לשחק עם המיוט שלך כבר? ולהשתיק את עצמך? אתם שואלים את המשימה שלי? טוב, זה לבן קל, הוא פשוט בא מהאדמין והגופה באדמין. טוב, אחי. זה קשה, בוא. אחי, לא, זה לא אינפורמיישן. הוא פשוט בא, אני רואה אותו פשוט יוצא מהאדמין ואני רואה את הגופה באדמין. לא מעניין. יש לי סס קטן על כתום. כי מתי אחי, זה הלבן, מה אתה רוצה? ראיתי אותו בא משם. רגע, כתום, אתה קוקו כאילו? כן, זה בגלל... אוקיי. זה בגלל שלא היה לי שם. אחי, אבל מה, הלבן אחי, רגע, הלבן לא יודע לדבר בכלל? לא, הוא לא יכול, לא, הוא הוא מדבר כותב במשחק. רק- הוא רוצה לעשות רפורט, אחי. למה? כן. פשוט הוא יצא מה עושים? אתה רואה, הוא כותב לך את ההודעה הזאת מול הפנים, הוא אומר לך שהוא היה עם הירוק לפני זה. אבל הוא אמר, הוא לא אומר את זה, זה לא היה אתה כפרה, אתה... אני אומר לך ש... מה אכפת לך? בוא נתקד, מה אכפת לך? אז תתחילו ממנו, לא איתי. תתחילו ממנו, לא איתי. מה אכפת לך? אחי, אתה קצת, זה סרסר צ'ילי. כן, אני יודע שזה הוא. ברו פשוט אבל רצח אם אתה יודע שזה הוא, אז מה אכפת לך, להיות ראשון? אולי, אתם רואים שאני אימפוסטר? והחדשות של היום מבחינתי זה יוזמת שלום שפרסם נשיא לבנון בעיתון לבנוני. עכשיו, מתי שמעתם ב50 שנה האחרונות איזשהו גורם מדיני לבנוני שקורא לשבת ולנהל משא ומתן עם מדינת ישראל בתיווך בינלאומי? כלומר, יש פה תהליך שקורה, בוודאי שצריך לפתוש את חיזבאללה עד כלות, אבל יש פה אפשרות לתהליך מדיני, זה לא יהיה מחר בבוקר, זה ייקח הרבה זמן, וזה נותן לנו איזושהי תקווה לאזור הזה שמה העתיד שלו... טוב קל, הוא פשוט רצח לי את התכלת מול הפנים. הוא לא ראה שאני הייתי עם התכלת. הוא לא ראה. אורי, אני ראיתי אותך הולך איתו. לא, אני אסביר לך. התכלת פשוט בא איתי, אבל אז אחרי זה הלבן רצח הנה אחי, הוא גם לא יודע איפה זה, הוא היה מאשים אותך, אל תהיה אבל. אחי, מה הוא אומר? הוא ליטרלי היה איתנו הרגע בכניסה לנביגיישן. הוא פשוט רצח אותו. אז איך הוא ראה את זה? לא יודע, יש לו בעיות אחי. הוא היה אומר משהו. עשיתי איזה את סוד יש לו? אני כבר התחלתי עם החוטים, עשיתי גם אחד של אין חוטים אחי. יש! אין. מה אין? אין. מה אין? יש! אין חוטים. איך אתה יודע? כי אין לי חוטים. חוטים אמרו להיות לכולם. לא, זה לא אמור... יש כרטיס יאבל. לא, זה לא אמור להיות לכולם. בואנה ג'י, הייתי אמור לנצח, לא! איזה חמור אתה אחי, אתה... לא, חוטים אבל יש, חוטים יש. אין, יש לו אתה פעמיים חוטים. ניסית את המהלך הזה, מהלך אחד לא עובד פעמיים. כינסתי אותו לאלקטריקל והוא פשוט לא עשה את המיט. שומע? גם את... כתום, עשית פעמיים את אותו מהלך. פעם אחת עשית אותו... אחי, איפה ליאור, מה? למה? לא ליאור, למה פעמיים? תרוש. אתה פעמיים עשית סלף קיל, והאשמת את מי שראית לפני שנייה. זה לא עובד ככה, אח שלי. למה שאני לא יאשים אותו? זה הגיוני. הוא הלך. אבל אתה עשית את זה פעמיים. אבל... הייתם מסתכלים קודם כל מה הוא אומר ואז מעשים אותו, הבנת? יאללה, טוב, תתחיל. וואלה טעות שלי. המונגס הוא לא... אחד לקחת את זה, אחי, אבל וואלה פלייטון שלך. אני כבר לא יודע... אני מאשים את הצהוב. גם אני. אוקיי, זה אתה.
וכמובן גם אנשים שעוצרים בצד הדרך, גם את זה לעשות בצורה זהירה, לעצור במקום שאפשר, כשאנחנו לא גורמים לתאונות. בעצם גם היום ראינו תאונת דרכים מאוד קשה בירי לעבר ישראל, ואנחנו מבינים שכל האנשים שנפגעו קשה, זה המהיר בעצם לא היו מרחב מוגן בימים האחרונים. נכון, אנחנו ראינו את זה בירי שאתמול, גם באתר בנייה, גם במקום נוסף זה מה זה אוחנה? וואלה אחי זה מה זה אוחנה? וואלה זה מה זה אוחנה? אוחנה מה זה סוס? וזה רק מחדד את העניין של להישמע להנחיות פיקוד העורף, זה הנחיות שמצילות חיים, לא לצאת לזירות של נפילות, לא לגעת בחפצים, אלא להישאר במרחב המוגן וסמוך למרחבים המוגנים. במסדרון. טוב אחי זה סלף, הוא פשוט... אני לא צוחק, הוא פשוט רואה אותי והוא פשוט חוזר לגופה. תמיד עושים אנשים. זה כתוב, אחי. בוא, תצביע לי ואז תצביע לו. בוא, תצביעו לי ואז תצביעו לו. בוא, לא, הנה, הצבעתי לעצמי. אני מצביע על אחד הלא נכון מצביע. הצבעתי לעצמי, הנה, הצבעתי לעצמי. אבל תן לי להסביר גבר, תן להסביר. אני באתי מהסטורג' הוא היה שם נעול, באתי לריאקטור, פתאום אני רואה גופה, אני עולה טיפה למעלה, מה אני רואה? אני רואה את כתוב סתם עומד באוויר. אחי, הוא רואה אותי פשוט עושה דלק, אני לא צוחק. טוב, ג'י אחי. טוב, עושה דלק, אולי... ג'י. אולי מנסה להעביר... ג'י, אתה יכול כבר עכשיו להודות שזה אתה כי ניצחת גם ככה או ככה. טוב, זה לא כזה משנה. הפליי האדיר שלך, אחי. אם אני לא של צברי. רואה! מה תדור? אחי, זה לא באת. זה לא שלי. מה אני? אני חייב לסיים את המשימה הזאת. אני רוצה אחרי המשחק להגיד משהו. נו. רק עכשיו הבנתי שאני כל כך טמבל. בואנה אחי ג'י. שומעים? תקשיבו. הנה מאור, נו מאור! היה איזה רגע שבוד נעל אותי ואת הכתום, אז אמרתי אוקיי, הוא בטח עושה לי צור. אחי, כתוב יש... בוא'נה, נדבר. בוא הלכתי לשירותים שלי. יש עוד מישהו? או שאנחנו רק 5? די נו, לא היה עוד מישהו? מי זה סופר סיגמה? זה אני, אורי. אז זהו, כל... טוב, אני יכול כבר להפסיק את אני עדיין מאשים את הצהוב. במשחק אני עולה שנייה. זה טוב, זה טוב. בטח, אמין אחי, אמין. פתאום אנחנו 4, אנחנו 5. בוא ספר לך, אסור אותה. עידו, מה אומר? בסדר, אתם רוצים לא לעבוד לי? עידו, תהיה פה אחי, באמצע. טוב. יש עוד אנשים. אני אתערב פעם דבר, אבל מה הכל? הם שלחו פה בצ'אט ראשי. טוב, אני מתתי, אז אני אחזור עוד כמה ראונדים, סבבה? סבבה. הגוף עצום. הגופה היא בוופונס, אני דווקא אשים סוס מי שהיה שם ואני גם לא יודע מי זה היה. אני אומר שזה האימפוסטר. יאללה סקיפ כי אין לנו אינפו ואנחנו... חכה, לא, רגע, חכה, אנחנו 4. נו, תמרי איפה הייתה? אני עכשיו עשיתי מספנות במדביי, ואז ירדתי לאלקטריקה, יש לי שם מלא פסיק. יש שם גם דאונלוד, למי שיש כרטיס, תהיה בטוח. וגם לוגין. רגע, אין כרטיס. מה שאתה לומד בית במבחנות? אוקיי, אורי. אוקיי, זה לא צברי 100%. אורי, למה זה לא יוצא צברי? אני הייתי בלוור. לא, כי הוא... לא, סקיפ, כי הוא יודע שאין לי כרטיס. למרות שיכול להיות שאתה יכול לבדוק. יש פתים, אני יודע שיש פתים. אבל מה קשור חוטים וכרטיס? אני לא הבנתי. כי אי אפשר שיש. יש! טוב, ברור שאפשר. הגדרנו את זה. כן. אבל הגדרנו את זה. בעיקר על ייצור התת-קרקעי של האיראנים, שלג בבין
מחשב והם מתחילים להפציץ תת-קרקעית את התעשייה האיראנית. וכולנו נמצאים עם השאלה מאוד משמעותית, אפרופו הדברים של טראמפ בלילה. צה"ל אומר, יש לנו אלפי מטרות בבנק המטרות, זה יכול להימשך עד פסח ואחרי פסח, ומנגד צה"ל נערך גם באפשרות שטראמפ ברגע אחד מרים את מה? אורי רתח לי מול הפנים. הייתי בכלל באמת ב... אורי רתח מול הפנים שלי, אז... טוב. וואלה, אני לא יודע. אל תהיה אבל טוב. בא לך, אתה באמצע סמישהו. אבל... איפה בכלל היה גופה, אחי? אני אומר לך שראיתי אותו בורח עכשיו למדבר. אני הייתי איתך, תראית אותי. טוב, אתה כמה- הייתי למעלה. כמה הוא היה רחוק ממך? זאת השאלה. הוא היה כאילו, ישר שעברתי שם, אני ראיתי את הגופה, ואז ראיתי אותו יורד למטה למדבר. אבל איפה היה גופה? אבל כמה מרחק ראית אותו? בכמה מרחק ראית אותו? כאילו, הוא הצמוד אליי, כי היה, כאילו, הוא ממש היה קרוב אליי יחסית. אורי, אתה יכול לשיר? אורי, אתה יכול לשיר? מה להשאיר? הוא הפוסטר, אחי, למה שאני אגיד לך איפה? אני משהו. איזה מטומטם אתה, טוב, איזה מטומטם אתה. אתה רוצה? אתה אחד הגרועים, אחי. מה אתה רוצה, אחי? שמתי על ויז'ן נמוך, אז אני די בטוח שזה אתה. זה נכון, זה לא אתה. אין ויז'ן נמוך, הוויז'ן כזה גדול, אחי. הוויז'ן הוא אחד, לא? בוא נגיד כמה ויז'ן. לא. אני הגדרתי אותו. תסתכל מה הוויז'ן. הוויז'ן 0.75, ברור שאני אחשוד בך. לא יודע, ראיתי את זה. ככה אני ראיתי אותו. לא יודע, אז מה, אנחנו נתחיל 4? עידו, מה עם עידו? עידו. נראה לי התעלם מאיתנו. שלחו לו את הקוד, שלחו לו את הקוד. למה יצאת? למה יצאת? This was just an excursion into something that had to be done. We're getting very close to finishing this. יש. You called it an excursion, you said it would be over soon. Are you thinking this week it will be over? No, some days? I think so. Okay, and with respect to... Okay, תשע. כמו שאומרים בשכונה, כעבור כמה דקות, הוא גם אמר את המשפט הזה. Will not relent until the enemy טוב, נראה לי אני גם יוצא מה... decisive.